שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת שופטים. ומה בפרשתנו? כי השוחד יעבר פיקחים ויסלף דברי צדיקים. השוחד גורם לצדיק להיות רשע ולפיקח להיות טיפש. מה קרה כאן באמת? מה, האם מנת המשכל יורדת? האם הצדקות נעלמת? פורחת באוויר? מוריי ורבותיי, אומר לך אלוקים, אני בראתי אותך ויצרתי אותך, ואני הוא זה שגם יגיד לך מהן החולשות שלך. ואחת החולשות הגדולות ביותר היא השוחד. כי גם אם תהיה שופט או דיין מספר אחד בעולם, אם תקבל שוחד מאחד מהצדדים, גם בלי שתרצה, לבך ייתה אחריו. עד כדי כך שהיו גדולי ישראל שניסו לדחוף להם שוחד שלא בידיעתם, ואפילו הם העידו על עצמם שדעתם נטטה לכיוון נותן השוחד. למה אנחנו מספרים את זה לכל עם ישראל ברחבי הארץ והעולם? הרי בודדים הצופים של חיזוק היומי העולמי שהם באמת שופטים ודיינים. התשובה היא חד משמעית. כל אחד מאיתנו יודע להיות משוחד. בכל החלטה, בכל פרשת דרכים, בכל צומת, כל אחד מאיתנו ניצב בפני החלטה האם היא נכונה או האם היא משוחדת. כלומר, ההחלטה הראשונה שקופצת לך בלב, בדרך כלל היא משהו שיש לך בו אינטרס, או כבוד, או כסף, או כל תאווה אחרת. מה עושים בכדי להתנקות מכך? שני דברים. הדבר הראשון והחשוב ביותר הוא לנסות לשקול במאזני השכל את שני הצדדים, ורק אז לקבל החלטה. להתעלם מכל הדברים שמסביב, וזה מאוד מאוד קשה. זה כל כך קשה שזה כמעט בלתי אפשרי. הדבר הנוסף הוא להתייעץ בדעת תורה. כאשר ניגשת לאדם גדול והתייעצת איתו, הוא לא חווה את התאווה שלך ואת הצרכים האישיים שלך. הוא הרבה יותר אובייקטיבי, הוא הרבה יותר רענן כגן רטוב. הוא יכול להעניק לך את העצה הנכונה והאמיתית. וכך זוכים לחמוק משוחד עוד בטרם נהיינו דיינים או בעלי משרות בחירות אחרות. ברכת שבת שלום וברך ממני מכל צוות החיזוק היומי העולמי. האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ, ומה לא. וברוכים תהיו.